מערכת היחסים המורכבת בין ראש הממשלה נתניהו לנשיא אובמה הייתה ידועה מראש לכל, מהנאום הלאומתי בקונגרס, דרך הגינויים האמריקנים לבנייה בשטחים ועד לחוק ההסדרה. דניאל אופיר על הכרוניקה של התנגשות ידועה מראש. החשש מאזור הדמדומים, תקופת הביניים שבין הבחירות בארצות הברית ועד לכניסתו של הנשיא החדש היה ממשי. התרחיש שתתקבל בזמן זה החלטה נגד ההתנחלויות באום הובא בחשבון. נתניהו הזהיר את שריו מפני האפשרות הזאת, אך לא שעה על האזהרות של עצמו. We can't let that happen. יש שתולים את שורשי החלטה 2334 במועצת הביטחון בנאום הזה של נתניהו בקונגרס האמריקני נגד הסכם הגרעין עם איראן שהוביל אובמה. אבל גם בחודשים האחרונים היו מספיק סיבות להתנגשות. מנתוני עמותת עיר עמים עולה כי ב-2016 קודמו תוכניות להקמת 1,500 יחידות דיור בירושלים שמעבר לקו הירוק, ועל סדר יומה של ועדת התכנון בבירה עוד מאות יחידות דיור. הגינוי האמריקני האחרון היה באוקטובר בעקבות פרסום התוכנית לבנות התנחלות חדשה למפוני עמונה סמוך לשבות רחל. חודש לפני כן גינו ארצות הברית וצרפת את ההחלטה לאשר כ-500 יחידות דיור בין היתר בבית אריה, אלקנה ואריאל. היה זה דווקא המתנחל ליברמן שהציע להמתין עם ההכרזות עד לגיבוש מדיניות מוסכמת עם הממשל החדש. הבקשה היחידה שלי הייתה לכל חבריי להמתין ולהמתין לכניסתו של הממשל החדש, לא לקבוע עובדות בשטח, לא להביך. משבר עמונה החזיר לשולחן הכנסת את חוק ההסדרה שממשלת נתניהו הפילה 3.5 שנים קודם לכן. גם הפעם נראה שנתניהו מודע לנזק המדיני שעלול להיגרם, אבל הלחץ מתוך הליכוד ויותר מכך מהבית היהודי שאף אימה לפרק את הממשלה הכריע. חוק ההסדרה עבר בתרומית ואחר כך גם בקריאה ראשונה לכל תרועות הימין וגינויים מהעולם. זה סתירת לחי לכל אותן מדינות וגופים בינלאומיים שאמרו אל תעשו את הדבר הזה. זה קומם את ארצות הברית. חוק ההסדרה, איתו או בלעדיו, היינו רואים איזושהי אמירה סופית של הנשיא אובמה, כי הוא פשוט רצה להשאיר פה איזה חותם, והוא נכשל כישלון חרוץ במזרח התיכון. כעת נתניהו לכאורה משוחרר מהכבלים והריסון היחסי שנקט לפני ההחלטה כבר אינו נחוץ. עכשיו גם יגבר הלחץ בקואליציה שלו לקדם יוזמות סיפוח דוגמת מעלה אדומים תחילה. השאלה היא אם יפעל לפני כניסת טראמפ לבית הלבן. דניאל אופיר, איפה עומדים ניסיונות הבלימה של ראש הממשלה? כן, אז בשדולת ארץ ישראל בכנסת יושבי ראש השדולה יואב קיש ובצלאל סמוטריץ' עדיין לא קיבלו החלטה מתי להניח את החוק לסיפוח מעלה אדומים על שולחן הכנסת. סמוטריץ' דוחף לעשות את זה כמה שיותר מהר, וראש הממשלה ואנשיו מנסים לבלום את הדבר הזה. כרגע נראה שבכל מקרה החוק לא יעלה לחקיקה לפני כניסתו של טראמפ. השאלה, אחרי כניסתו של טראמפ, כמה מהר הדבר הזה יעלה לחקיקה, אם בכלל? כן, ואנחנו איתך גם בפרשת חבר הכנסת רטס. עוד עדכונים שלך עם חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה? היועץ המשפטי לכנסת מוציא חוות דעת הערב חסרת תקדים, בעקבות המצב החסר תקדים שחבר כנסת עצור, והיועץ המשפטי ממליץ ליושב ראש הכנסת שהוא מקבל את ההמלצה שלו, לא להביא את באסל רטס להצבעה בכנסת, למרות שזה פוגע בעקרון הייצוג. באופן חסר תקדים, המעצר שלו גובר על עקרון הייצוג בגלל שזה מעצר זמני, ובגלל שהחשש לשיבוש הליכי חקירה, באסל רטס יישאר במעצר עד מתי שהשופט יורה לו, אלא אם כן השופט, שופט המעצר, יחליט כן לאפשר לו להשתתף בהצבעה. כבר מחר מליאת הכנסת מתכנסת להצביע. נשמע בעניין הזה עדכונים מברד פלמן עוד מעט, תודה רבה. בינתיים לא יוכל להצביע בכנסת, תודה דניאל.